פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת לך לך שנת תשע"ז. עוסקת הפרשה בדמותו של אברהם אבינו. התורה מקדישה לדמותו של אברהם אבינו 2.5 פרשות: פרשת השבוע לך לך, פרשת שבוע הבא, פרשת וירא, ומחצית מפרשת חיי שרה. רש"י בפרשת וישב מביא דברי מדרש. רש"י עומד שם על כך שהתורה מרחיבה מאוד בתולדות יעקב ומקצרת מאוד בתולדותיו של עשיו. כותב שם רש"י: וכן אתה מוצא 10 דורות מאדם ועד נוח. פלוני הוליד את פלוני, וכשבא לנוח האריך בו. וכן ב10 דורות שמנוח ועד אברהם קיצר בהם, ומשהגיע אצל אברהם האריך בו. משל למרגלית שנפלה בין החול. אדם הייתה לו מרגלית, הייתה לו אבן יקרה, והיא נפלה בחול. היות והיא נפלה בחול, אדם מחפש את המרגלית הזאת. אדם ממשמש בחול וקבורו בקברה עד שמוצא את המרגלית. כשהוא מצא את המרגלית, הוא משליך את הצרורות מידו ונוטל את המרגלית. אדם נאבד לו יהלום, נפל בתוך חול, אז הוא לוקח את החול, מסנן אותו. אחרי שהוא מסנן אותו, מוצא את היהלום, אז הוא משליך את החול. כך התורה הקדושה עוסקת ביהלומים. אז יש לך 10 דורות שהתורה אומרת, זה נולד וזה ילד ומת, נולד וילד ומת, עד שהתורה מגיעה לאברהם אבינו, שם התורה מרחיבה מאוד. אז התורה עוסקת בדמותו של אברהם אבינו ומקדישה לו גם את הפרשה שלנו, גם את הפרשה הבאה, פרשת וירא בעזרת השם, ופרשת חיי שרה. כבר התורה עוסקת בקבורתה של שרה, מציאת השידוך ליצחק אבינו, ושם התורה גם עוסקת בפטירתו של אברהם אבינו. לפני שנתחיל לעסוק בנושא המרכזי שנעסוק בו היום בעזרת השם, הייתי רוצה להקריא הקדמה קצרה מדברי האור החיים הקדוש בפרשת השבוע. האור החיים הקדוש שואל שאלה נהדרת: למה התורה פותחת ויאמר השם אל אברהם לך לך? למה התורה מתחילה ישר בדיבור לך לך, והתורה לא מספרת שהקדוש ברוך הוא נגלה אליו? הסדר היה צריך להיות קודם כל שהקדוש ברוך הוא יתגלה אליו, ואחרי שהוא יתגלה אליו יגיד לו לך לך. התורה עוסקת בגילוי שנגלה הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, התורה עוסקת רק בהמשך: ויעבור אברהם בארץ עד מקום שכם, עד אלון מורה, והכנעני עד בארץ, וירא השם אל אברהם ויאמר לזרעך אתן את הארץ הזאת. שואל האור החיים הקדוש, הסדר היה צריך להיות קודם כל וירא השם אל אברהם, קודם כל הוא נראה אליו, זה הדבר הראשון, ואחרי זה הוא אומר לו לך לך. מה השאר הדבר הראשון? ויאמר השם אל אברהם לך לך, תתגלה אליו, תגיד לו שהארץ הזאת של הבנים שלו, הוא עתיד לקבל את הארץ הזאת, ותלך לארץ הזאת. למה להגיד לו הדיבור הראשון לך לך לפני שהוא נגלה אליו? שאלת האור החיים הקדוש, שאלה נפלאה ביותר. כותב כאן הרמב"ן בפסוק ז', כי יהודה, כתוב בפסוק שאברהם בנה מזבח, ויבן שם מזבח להשם הנראה אליו, אומר הרמב"ן, כי הודה על השם הנכבד וזבח לו זבח תודה על שנראה אליו, כי עד הנה לא נראה אליו השם ולא נתוודה אליו במראה ולא במחזה. פעם ראשונה שהקדוש ברוך הוא נראה אליו, אז לכן הוא הקריב קורבן, לכן הוא הודה לקדוש ברוך הוא, אבל נאמר לו לך לך מארצך, אומר הרמב"ן, זה נעשה לו ברוח הקודש. אם ככה שואל האור החיים הקדוש, הדרך הכי נכונה הייתה שקודם כל הקדוש ברוך הוא יתגלה אליו, ואחרי שהקדוש ברוך הוא מתגלה אליו הוא אומר לו לך לך. כך הדרך הנכונה והנאותה, כך שואל האור החיים הקדוש, שאלה נפלאה. והאור החיים הקדוש עונה על כך שתי תשובות, והתשובות של האור החיים הקדוש הם כדלהלן. אומר האור החיים הקדוש, אל תדע לך שהסיבה שהקדוש ברוך הוא לא נגלה אליו
בגלל שנשתדל אברהם אבינו לגלות מי הבורא יתברך, מה שלא עשה אדם קודם לכן. הוא חיפש את הקדוש ברוך הוא, טרח להשיג אותו, והכיר את בורו מעצמו בהתחכמותו. לזה לא הוא צריך להתגלות אליו, אלא אמר לו דיברותיו, וכבר הוכר אצלו המדבר. מר חיים הקדוש, היות ואברהם אבינו חקר את הבורא, חיפש את הבורא, התחקה אחר האורחות שלו, איך הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, עד ברגע שהקדוש ברוך הוא ראה שהוא חוקר, ומיד נגלה אליו. תירוץ נוסף הוא אומר, כי להיותו אדם ראשון בקדושה, אשר בעשרה דורות שקדמו לא היה אדם שהכיר אלוקותו ודיבר איתו אלוקים, לזה נהג עמו בסדר זה, שלא הראה לו שכינתו אליו, עד שבחן אותו אם מקיים גזרותיו. הקדוש ברוך הוא קודם כל רצה להעמיד אותו במבחן, נכון חקר, נכון בדק, אבל הוא רצה קודם כל לבחון אותו, ואחרי שקיים דבריו והלך לו מארצו, אז התגלה אליו האלוקים, דכתיב וירא השם אל אברהם. אלה הדברים שאומר אור החיים הקדוש, שתי תירוצים. על הדרך הזאת מבאר אור החיים הקדוש מדרש, שני מדרשים בעצם, גם ברבא וגם בתנחומא. ברבא ובתנחומא דורשים חז"ל את הפסוק ויאמר השם אל אברהם לך לך, דורשים חז"ל את הפסוק בתהילים במזמור מ"ה. אומרים רבי יצחק פתח, שימי בת וראי והתי אוזנך ושכחי עמך ובית אביך, ויטב המלך יופייך כי הוא אדונייך וישתחווי לו. פסוק בתהילים במזמור מ"ה. במדרש רבה דורש את זה רבי יצחק, משל לאחד שהיה עובר ממקום למקום וראה בירה דולקת, אמר תאמר שם הבירה זו בלא מנהיג, הציץ עליו הקדוש ברוך הוא ואמר לו אני הוא בעל הבירה. כך לפי שהיה אברהם אבינו אומר תאמר שהעולם הזה בלא מנהיג, הציץ עליו הקדוש ברוך הוא ואמר לו אני באו לעולם. אז מכאן דורשים חז"ל את הדרשה על הפסוק הזה. במדרש תנחומה פרשת השבוע באות ג' דורשים חז"ל, שימי בת וראי ועתי אוזנך זה אברהם, ושכחי עמך ובית אביך זו עבודה זרה. עבודה זרה נקרא בשם אבא, כמו שנאמר אומרים לעץ אבי אתה. ויטב המלך יופייך זה מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, והוא חפץ ליפותו בעולם הזה ובעולם הבא, כי הוא אדונייך וישתחווי לו. אמר רבבין משל לצלוחית של פלייטון הנתונה בבית הקברות, ולא היה אדם יודע עריכה, מה עשו? נטלוה וטלטלוה ממקום למקום והודיעו עריכה בעולם. כך היה אברהם דר בתוך עובדי כוכבים, אמר לו הקדוש ברוך הוא לך לך מארצך ואני הודיע תבעך בעולם. אלה שתי המדרשים. אומר אור החיים הקדוש, שניהם דורשים את זה מהפסוק הזה, אבל תשים לב על הפסוק איך פותח רבי יצחק. רבי יצחק פתח שמעי בת וראי, לא כתוב ראי ושימי, קודם כל שימי, זה שנאמר ויאמר השם אל אברהם לך לך, הוא לא נגלה אליו, קודם כל הוא רק דיבר איתו בלי להתגלות אליו. ויאמר השם אל אברהם לך לך, לכן כתוב שימי בת. השלב הבא כתוב וירא השם אל אברהם, זהו ראי. אז אם אלה מדוקדק הפסוק שרבי יצחק דרש בדרשה הזאת, לומר לך שקודם כל נגלה הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו בשמיעה בלבד, ויאמר השם אל אברהם, החלק הבא היה ושימי. אלה שתי הדברים שאומר אור החיים הקדוש ביור נפלא. היינו רוצים ללכת לעוד נקודה אחת לפני שניכנס לעומק הפרשה. בבעל הטורים בתחילת הפרשה עומד בעל הטורים על הערה נפלאה. בשני ספרים ראיתי שדנים בדברים של הבעל הטורים, אחד זה ספר שנקרא סם דרך של רבי שמחה זיסל ברוידה, והספר השני נקרא אור גדליה של הגאון רב גדליה שור, שני גדולי עולם שהיו בדור הקודם, והם עומדים שניהם על דברי בעל הטורים. אני מקריא את בעל הטורים בפרשה שלנו. למה התורה פותחת ויאמר השם אל אברהם? כותב בעל הטורים, פתח באמירה בלשון שבו נברא העולם, שהרי בעשרה מאמרות נברא עולם, וכולו לא נברא אלא בזכות אברהם, לכך כתיב מאמר. אומר בעל הטורים, למה ויאמר השם אל אברהם? לא, למה כתוב וירא השם אל אברהם? כי בעשרה מאמרות נברא עולם, והעולם נברא בשביל אברהם אבינו. והיות והעולם נברא בשביל אברהם אבינו, אז כמו בבריאת העולם הדיבור הראשון מה כתוב? ויאמר השם יהי אור,
שם נאמר הדיבור הראשון, אותו דבר ויאמר השם אל אברהם. מה הקשר? מה הקשר במה שכתוב ויאמר אלוקים יהי אור למה שכתוב ויאמר השם אל אברהם לך לך? אז על זה עומדים המפרשים, גם הסם דרך וגם האור גדליה. במדרש בפרשת השבוע בתנחומה אמר רב תפחליפה, אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, בך היבטתי ובראתי את העולם. הדמות שהייתה לי מול העיניים כשבראתי את העולם, מי עמד לי מול העיניים? אברהם אבינו. בך היבטתי, שנאמר אלה תולדות השמיים והארץ בהיברם, אל תקרי בהיברם אלא באברהם. הוא הדמות, הדמות שעמדה לי מול העיניים היה אברהם אבינו. מי שזוכר, לפני כמה שנים הבאנו את הביור של הספר זרע ברך, רק פשוט לתזכורת. הזרע ברך מביא את הגמרא במסכת סנהדרין בדף למד ח', שהגמרא אומרת שכיתות של מלאכים שאלו את הקדוש ברוך הוא בשביל מה הוא ברא את האדם. מה אנוש כתזכרנו ובן אדם כתפקדנו, בשביל מה בראת את האדם? הנה האדם, שעתיים, שעה אחרי שאמרת לו לא לאכול מעץ הדעת, אכל מעץ הדעת. אז בשביל מה אתה צריך לברוא את האדם? בראת דור, דור אנוש, מרדו בך, בשביל מה אתה בורא את האדם? האנוש כתזכרנו ובן אדם כתפקדנו. מה התשובה שהקדוש ברוך הוא ענה להם? ואת זקנה אני הוא ואת שיבה אני אסבול. וכולם שואלים איזה תשובה, מה הוא אמר להם? אומר המהרש"א, אמר הקדוש ברוך הוא למלאכים, הטענה שלכם נכונה, אבל תחכו עד שאני אתן תורה לעולם. כשאני אתן תורה לעולם, הכל יסתדר. מה יהיה אם יהיה תורה? מה זה קשור בתשובה הזאת? ואז זקנה אני הוא, אומר המהרש"א, כתוב ברש"י, זה מדרש חז"ל, שבשעה שהקדוש ברוך הוא נגלה לעם ישראל במעמד הר סיני, איך הוא היה נראה? כזקן מלא רחמים. כגיבור הוא היה נראה בקריאת ים סוף. אמר הקדוש ברוך הוא, המתינו, ואז זקנה אני הוא. תחכו שאני אתגלה לעולם בתור זקן, שאני אתראה לעולם בתור זקן ואני אתן את התורה, הכל יירגע, כי בראתי יצר הרע, בראתי תורה תבלין. זה התשובה שאומר המהרש"א. אומר הספר זרע ברך, אתה יודע מה זה זקנה ואז זקנה אני הוא? אז זקנה אני הוא עד שיגיע אברהם אבינו לעולם. כשאברהם אבינו יגיע לעולם הכל יסתדר. למה? איפה זה כתוב? ואז זקנה אני הוא, מי הבן אדם הראשון שנאמרה בו זקנה? אברהם אבינו שנאמר, ואברהם זקן, בא בימים. אמר הקדוש ברוך הוא, חכו עד שיבוא אברהם אבינו. יבוא אברהם אבינו, הכל יירגע. אם ככה יוצא שכל העולם נברא בשביל מה? אלה תולדות השמיים והארץ בהיברם בשביל אברהם. אומרים חז"ל, אם ככה בוא ותראה עד כמה הדברים נפלאים. אברהם אבינו הוסיפו לו ה' בשמו, לא יקרא עוד שמך אברהם, אלא אברהם יהיה שמך. השם שלו אברהם, זאת אומרת הוסיפו לו ה'. במה נברא העולם? העולם הזה, אומרים חז"ל בגמרא במסכת מנחות, נברא באות ה'. למה? כי ביה השם צור עולמים, אומרת הגמרא מנחות חפתת. ביה השם, בשתי אותיות משם השם נבראו העולמות, עולמים. העולם הזה נברא באות ה', שנאמר אלה תולדות השמיים והארץ, בהי ברם, בהי ברם. עולם הבא, אומרים חז"ל, נברא ביוד, כי ביה השם צור עולמים. פירוש הדבר שהעולם הזה נברא בהי. אם העולם הזה נברא בהי, גם אברהם, תחילת בריאת העולם של אברהם אבינו, מתי הייתה? שהוסיפו לו הי. אז זה מה שנאמר, אלה תולדות השמיים והארץ בהי ברם, אל תקרי בהי ברם אלא באברהם, כי אברהם הוא תחילת הבריאה, בדיוק כמו שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בהי. איפה הוא ברא אותו? כי ביה השם צור עולמים בהי ברם, העולם הזה נברא בהי. בריאת העולם מחודשת אחרי 20 דורות, זה לידתו של אברהם אבינו, ירידתו של אברהם אבינו לעולם, זה תחילת הבריאה המחודשת של העולם. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל להבין טוב מאוד. בעשרה מאמרות נברא העולם, אמנם גם בראשית מאמר, אומרת הגמרא. ויאמר אלוקים, האמירה הראשונה, יהי אור, נאמרה אצל האמירה של ויהי אור. אומר הזוהר הקדוש, ויאמר אלוקים יהי אור דע אברהם אבינו, כך אומר הזוהר. ויאמר אלוקים דע אברהם אבינו. אומר הזה האור גדליה, ויאמר אלוקים יהי אור זה אברהם אבינו, ויאמר אלוקים לך לך מארצך. פירוש הדבר שהאמירה של ויאמר מכוונת כנגד ויאמר אלוקים יהי אור. פירוש הדבר, כמו שהיה בריאת העולם ויאמר אלוקים יהי אור, ככה בריאת העולם מחודשת ויאמר השם אל אברהם לך לך מארצך. עד כאן הדברים של הסן דרך והאור גדליה להסביר את תחילת הפסוק על פי דברי בעל הטורים. אני רוצה לעמוד היום על נושא שמקור הנושא
ובחוברת קטנטנה, קטנת הכמות ורבת האיכות, שהגיע לידיים שלי מיהודי גדול מאוד בארצות הברית, הוציא ספר על ענייני מלכים, ספר משהו מדהים. הספר נקרא צניף מלוכה, זה שם הספר, והגיע לידיים שלי חוברת שהוא כתב על פרשיות בראשיס, נויח, לך לכו. חוברת תנה, אני לא יודע, 20 עמודים. טוב, החוברת הזאת, בפרשס לך לכו, הוא פותח בשאלה. אני, לפני שאני אכנס לשאלה שלו, אני רוצה להסביר את היסוד של הדברים. התורה מתחילה לעסוק באברהם אבינו, מתי? שאברהם אבינו בן 75. ויאמר השם אל אברהם, לך לך, בן כמה הוא היה? 75. ואברהם בן 5 ו-70 שנה, בצאתו מחרן. אברהם אבינו התחיל להכיר את בורו מתי? בגמרא במסכת נדרים, אומרת הגמרא שאברהם התחיל להכיר את בורו בגיל 3, שנאמר, עקב אשר שמע אברהם בקולי, וישמור משמרתי מצוותיי חוקותיי ותורותיי. אומרת הגמרא עקב גימטריה 172, ואברהם אבינו נפטר בגיל 175, יוצא ששלוש שנים עד שהכיר את בורו, מהרגע שהוא הכיר את בורו, אז זה מילא שלך 172 שנה שאברהם אבינו קיים את המצוות. זה דברי גמרא במסכת נדרים בדף למד ב'. אותו דבר תמצאו גם במדרשי חז"ל. אבל במדרשי חז"ל מאותו פסוק, אותו פסוק ממש, מחלוקת תנאים. רבי יוחנן וריש לקיש. רבי יוחנן ורבי חנינה אומרים שאברהם הכיר את בורו בגיל 48, ואילו ריש לקיש אמר שאברהם הכיר את בורו בגיל 3. ושניהם מאיפה לקחו את זה? מאותו פסוק. אותו פסוק. עקב אשר שמע אברהם בקולי, מכאן אחד אומר שהוא היה בן 48, ואחד בגיל 3. אז בשלמה בגיל 3 אנחנו מבינים עקב 175, מה שייך לעניין הזה 48? יש מהביאור על המדרש של רשי. רשי מביא שתי רעיונות. אומר רשי, ספרתי את האותיות של הפסוק הזה. עקב אשר שמע אברהם בקולי וישמור משמרתי מצוותיי חוקותיי ותורותיי, ספרתי ישנם 45 אותיות. הצטרפתי לרשי, גם אני ספרתי, 45 אותיות, טוב. אומר רשי, ותוסיף על זה מצוותיי, חוקותיי ותורותיי, 48. כך כותב רשי. אינמי, תירוץ נוסף אומר רשי, שהרי נאמר בחזל במדרש, שבשעה שאברהם אבינו התמודד מול נמרוד, נמרוד בנה את המגדל ואברהם אבינו התנגד לו, בן כמה היה אברהם אבינו כשהוא נלחם מול נמרוד שבנה את המגדל? בן 48, כך כתוב בחז"ל, פרקי דרב לזר. מזה שאתה רואה שאברהם אבינו לא הצטרף לנמרוד לברוא את המגדל, אף על פי שכולם בנו את המגדל, כולם הצטרפו איתו, שפה אחת ודברים אחדים, אם אתה רואה שאברהם לא הצטרף, סימן שאברהם אז נלחם כנגד נמרוד. אם הוא נלחם כנגד נמרוד, סימן שבגיל 48 הכיר אברהם את בורו, הראיה שהוא לא הצטרף לנמרוד. כך מביא רש"י תירוץ נוסף. רבותיי, אם תחפשו, תמצאו עוד שיטות. תחפשו ברמב״ם, בפרק א' מלכות עבודה זרה, כותב הרמב״ם שאברהם הכיר את בורו בגיל 40. בגיל 40 הכיר את בורו, כך הוא כותב. הרייבד משיג עליו ואומר, איך אתה אומר 40? הרי בגמרא מפורש כתוב שהיה בן 3, איך הגעת ל-40? אומר הכסף משנה, אפשר לקיים את זה ואת זה, בן 3 הוא התחיל, התחיל והגיע מה שנקרא לטופ, הוא הגיע בגיל 40, ההתחלה הייתה בגיל 3 והטופ היה בגיל 40, טוב. בא גויס מימוני ואומר, אי אפשר להגיד 40, אין דעה שאומרת 40, יש לך או 3 או 48, מאיפה הרמב״ם לקח 40? אז צריך לומר שזה 3 או 48. אז זה מילא הביאור על פי הדברים האלה, שנאמר שהכסף משנה מתכוון, התחיל ב-3 והגיע לטופ ב-48. בסדר גמור. בא התשבץ בביאורו לפרקי אבות, ואותו דבר מאירי, ואומרים שאברהם אבינו, היה כמה חלקים באברהם אבינו. התחיל ב-3, ב-48 הגיע לטופ. אבל מתי יצא אברהם אבינו לעולם לפרסם את שם השם בכל העולם? מתי זה היה?
אברהם אבינו בן כמה היה? בן 52. למה 52? חשבון מאוד פשוט. גמרא במסכת עבודה זרה בדפתת. אומרת הגמרא עבודה זרה בדפתת. אלפיים שיט אלפי שנין הווי אלמה. העולם הזה הוא 6,000 שנה. 2,000 שנות תוהו. 2,000 שנות תורה. ו-2,000 שנות משיח. כך אומרת הגמרא. העולם מחולק לשלושה שלישים. שליש תוהו, שליש תורה, שליש משיח. רבותיי, אם ככה אומרת הגמרא, אברהם אבינו באיזה שנה נולד לבריאת העולם? 1948. אם ב-1948 נולד אברהם אבינו, עד מתי מתחילת אברהם אבינו, אומרת הגמרא, התחיל 2,000 שנות תורה? אם אתה אומר שממנו התחיל 2,000 שנות תורה, כי אברהם אבינו התחיל להפיץ את דבר השם בעולם, אז תעשה חשבון, כמה יש לך מ-1948 עד 2,000 שנות תורה? 52 שנים. אומרת הגמרא, חשבון פשוט מאוד. אז אברהם אבינו אמנם בן 3 התחיל, ב-48 הגיע לשיא, אבל לצאת עם זה החוצה, להפיץ את דבר השם בעולם, היה רק אחרי 4 שנים. 52. אז המילה התורה מביאה לנו, כמו שאומר המאיר עם רבותינו הראשונים, התשבט, כולם אומרים, זה היה שלבים, עד שהגיע למה? עד שהגיע לשיא, 52, שאברהם אבינו הסתובב בעולם ופרסם את שם השם. רבותיי, מכל אברהם אבינו, מגיל 3 עד 52, התורה לא מדברת שום דבר. אף מילה. התורה לא מדברת על אברהם, אף מילה. תגיד, אברהם בן 3 הכיר את בורו, היה במערה, שם אותו במערה. תספר משהו. התורה לא מדברת שום דבר על אברהם אבינו. כל הסיפור של אור כסדים, כל הסיפור של אור כסדים נכנס בתורה דרך אגב, בגלל שהרן מת באור כסדים. אז הכל נכנס מאיפה? דרך אגב, כשהתורה מדברת על הרן, אז התורה מדברת על אור כסדים. איפה? סוף פרשת שבוע שעבר, למי שעוד זוכר, פרשת נוח. אומרת התורה, וימת הרן על פני תרח אביו בארץ מולדתו באור כסדים. אומר כאן רש"י בשם חז"ל. מה היה? הוא מדרש אגדה, שעל ידי אביו מת, שקבל תרח על אברהם בנו לפני מדרוד, על שקיטט אצלמיו, הלך אברהם אבינו לנמרוד, אמר, הבן שלי אברהם שבר את כל הפסלים אצלי בחנות. והשליחו נמרוד לכבשן האש. הרן יושב ואומר בליבו, אם אברהם נוצח, אני משלו. אם נמרוד נוצח, אני משלו. משניצול אברהם, אמרו לו להרן, משל מי אתה? למי אתה שייך? אמר להם הרן, משל אברהם אני. השליחו לכבשן האש ונשרף. וזהו אור כסדים. אתה יודע מאיפה יוצא הפרשה של אור כסדים? כי הרן. הרן מת, הרן מת. דרך אגב, אתה יודע שיש אגב אברהם בתוך המדורה. דבר יפה. נמרוד, בונה את המגדל. נמרוד בונה את המגדל, ראש הלוחמים. ראש הלוחמים מול נמרוד, מי הוא? אברהם אבינו. דוד המלך פותח איתו את תהילים. אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים, מי זה? אשרי האיש זה אברהם אבינו. אשר לא הלך בעצת רשעים זה דור המבול, זה דור הפלגה. אשרי האיש. התורה לא כותבת אף מילה על המלחמה שהייתה לאברהם אבינו עם נמרוד. בחז"ל, בפרקי דרב אלעזר, אומרים חז"ל, עבר שם אברהם בן תרח ליד המקום שבנו את המגדל, וראה אותם בונים את העיר ואת המגדל וקיללם בשם אלוקיו. אברהם אבינו קילל אותם, שנאמר, מביאים חז"ל פסוק. מה מבקש אברהם אבינו? בלה השם פלג לשונם. ביקש אברהם אבינו שהקדוש ברוך הוא יבלבל את הלשונות שלהם, שלא יבינו אחד את השני. התורה לא מדברת על כלום. לא מתי אברהם נולד, לא מתי הכיר את בורו, לא מתי אברהם פרסם את דבר השם בעולם. התורה לא מדברת על אור כסדים. נכון, בברית בין הבתרים, מוזכר דרך אגב, אני השם אשר הוצאתיך מאור כסדים. אבל התורה לא מספרת כלום. אבי האומה הישראלית, אברהם אבינו. תספר אברהם אבינו, אבא שלו תרח, תספר מה היה, שבר את הפסלים. תספר! אבי האומה הישראלית. למה התורה מעלימה את כל מה שקרה עם אברהם אבינו עד גיל 75? בגיל 75 יוצא אברהם אבינו לאור. מה? ויאמר השם אל אברהם, לך לך. תגיד קודם כל, מי זה?
פרשת שבוע שעבר, אלה תולדות נוח. נוח איש צדיק, תמים, היה בדורותיו. סיפרת, צדיק. כאן מגיע שום דבר, אברהם, תפר, נלחם, שום מילה לא. ויאמר השם אל אברהם, עוף מפה. תספר משהו על אברהם אבינו. אף מילה אין על אברהם אבינו. על גיל 75 אין כל... אבא שלך. אני רוצה לדעת מה עבר אבא שלי. אין שום דבר. אתה רוצה להתחפש במדרשים. התורה שום דבר. ממתי מתחילה התורה לעסוק באברהם אבינו? ממתי? 75. רבותיי, עד מתי התורה מתעסקת עם אברהם אבינו? עד איזה גיל? 175 שהוא כבר נפטר. אנחנו מדברים עד מתי התורה מספרת עליו סיפורים. אה? מה יש ב-170? 137 עקדת יצחק. סוף פרשת שבוע הבא, אברהם ב-137 עוקד את יצחק. פרשת חיי שרה שולח אברהם לחפש שידוך ליצחק אבינו. בן כמה היה אז אברהם? 140. כשיצחק אבינו מתחתן, הוא דואג שגם לאבא שלו היא תהיה אישה. נכון? מי זאת? קטורה. מחזירים בחזרה את קטורה, זו הגר. מהרגע שאברהם אבינו התחתן עם קטורה, נולדים לו ילדים, הוא משלח אותם הביתה מגיל 140. ועד גיל 175 אין שום סיפור על אברהם אבינו. 35 שנה שום סיפור לו. איפה הוא היה, איפה הוא הסתובב, מה אכל, איפה טייל, איפה עשה, איזה ישיבות, איזה שיעורים הוא מסר, מי השתתף בשיעורים, שום דבר, שום סיפור. אברהם אבינו נמחק מסיפורים עליו. מגיל 140 אין שום סיפור, 35 שנה. 75 שנה בהתחלה, 35 שנה בסוף. מ-175 שנותיו של אברהם אבינו, 110 שנים, אין לנו שום פרטים בתורה. שום פרטים לא. הלו ידוברו, לא נראה לכם פלא? לא היה מתאים, תכתוב, אברהם זקן, וכתוב באברהם זקן בא בימים, אומרת הגמרא, אברהם זקן ויושב בישיבה, יצחק זקן יושב בישיבה, תכתוב עליו שהיה זקן וישב בישיבה, והרביץ תורה, ואברהם הקים ישיבות, והקים עוד בתי תמחוי, ואברהם ניהל את זה בעוצמה רבה, ונאספו מסביבו 150 אלף איש, תכתוב, אבא שלנו. התורה לא כותבת שום דבר. רבותיי, בואו ברשותכם נעבור ליצחק אבינו. יצחק אבינו מגיע לעולם שאברהם אבינו בגיל 100. על יצחק אבינו אנחנו יודעים מה הוא עשה בגיל שנה עד גיל 37, אין שום פרטים עליו. יודעים רק דבר אחד, שמרגע שיצחק אבינו גדל, דרשה שרה מיד לזרוק מהבית את ישמעאל. ישמעאל הביתה, זהו. איפה היה גיל 37? מה? כן, מה יש לנו מ-3 עד 37? איפה היה 34 שנים? לומד. כתוב בתורה שהוא לומד? מסתומל, למד, מה יעשה? למד, יושב בישיבה, הלך לישיבת שם ועבר, מה יש לו לעשות? שם ועבר. רבותיי, 37 קוראים לו לעקידה. הולך לעקידה. נגמר העקידה, איפה הוא הולך? 3 שנים, איפה הוא? גן עדן, על פי זוהר, על פי הניגלה, הלך לישיבה. ניגלה, ישיבה, על פי הזוהר, עלה לשמיים, בסדר גמור. רבותיי, בגיל 40, יצחק אבינו או חוזר מהישיבה, או חוזר מגן עדן. טוב, אם הוא חוזר מהישיבה, הוא חוזר עם הרגליים למטה, אם הוא חוזר מהשמיים, איך הוא חוזר? הפוך, עם הראש למטה, רגליים למטה. בסדר גמור, פיין. כשהוא חוזר, מגיעה רבקה. נכון? רבקה מגיעה. בן כמה הוא? 40. מתחתן איתה בסייעתא דשמיא. ו-20 שנה אין להם ילדים. 20 שנה. נכון? אלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק, ויתר יצחק להשם לנוכח אשתו, כי הכרה היא 20 שנה. בן פורת יוסף. כשהוא היה בן 60, בסייעתא דשמיא, נולדו לו תאומים, ברוך השם. הראשון יצא אדמוני עם זקן ג'ינג'י עם שיניים, והשני היה חלק, עוד החזיק את הרגל, ניסה לבלום, יצא ברוך השם שוטר ומוצלח, שני ילדים. פיין, ברוך השם, נולדו הילדים. מתי התורה ממשיכה לעסוק ביצחק אבינו?
יצחק אבינו ילד אותם, ואחרי שהוא ילד אותם, מתי אתה פוגש אותם עוד פעם? כשאברהם אבינו נפטר. אברהם אבינו נפטר, חוזרים מהלוויה, עשיו לא היה בלוויה, למה? הוא הלך לטפל באיזה פציינט, קוראים לו נמרוד. הלך להרוג אותו. הוא חוזר הביתה עייף, והוא רואה את יעקב מבשל, אומר לו, מה זה? אומר, סבא נפטר, מה קרה לך? אומר, מה אתה אומר? ברור דיין האמת. מה אתה מבשל? אומר, נזיד עדשים, אומר, למה זה? אומר, עגולים. אומר, בבקשה, תשפוך, הוא אומר. אני פותח, תעמיס, אומר, אני שום דבר. תמכור את הבכורה. בסדר גמור, אוכל למכור את מה שאתה רוצה, רק תן לו אוכל. הוא בן כל הולך למות, בסדר גמור. קיבל את הבכורה, באיזה גיל זה היה? בן כמה היה יעקב? מתי הוא קנה את הבכורה? 15. מ-15, מתי חוזר יעקב אבינו לזירה? 63. זאת אומרת, תעשה חשבון, 15 פחות 63, כמה הגעת? 50? 48 שנים. 48 שנים, יצחק אבינו איננו, יעקב אבינו איננו. גם התורה לא מדברת על יצחק אבינו. אין יותר יצחק אבינו. יצחק אבינו נעלם. מתי הוא חוזר? בגיל 63. כשעשיו ויעקב נהיים בני 63, נהיה יצחק אבינו בן 123. כי הרי הם נולד, הם היו בן 60, הוא היה בן 60. חלפו 63 שנה, אז הוא בן 123. שומעת רבקה שיצחק אבינו קורא לעשיו ואומר לו, תשמע, אומר, לך השדה וצוד עלי ציד, ועשה לי מטעמים ואברכך. אומר, למה? אני בן 123. אמא שלי נפטרה, הייתה בן 127. אדם צריך לדאוג 5 שנים לפני פטירת ההורים שלו ו5 שנים אחרי. אומר, נכנסתי ל5 שנים לפני, אומר, תביא, אני לא יודע, אני הולך למות, לא יודע. בבקשה, לך תביא לי מטעמים. רבקה שומעת שהוא מבקש להביא מטעמים, מה היא עושה? הולכת וקוראת ליעקב אבינו, בנה הקטן, שיבוא מהישיבה. הוא בא מהישיבה, שאומר, אמא, מה קרה? אומר, תשמע, מחלקים ברכות, אומר, בוא, תלביש את החליפה, תביא לי 2 עיזים, אני אעשה לו ערב פסח, נעשה לו גדי עיזים, מקבל את הברכות. מקבל את הברכות? ברוך השם, מה, גנבת ברכות? לא בא, מה, הבכורה, בא, ברוך השם, גם ברוך יהיה, נגמר הסיפור. ויסתום עשיו את יעקב, מחכה, חכה. יקרבו ימי אבל אבי הרגה, חכה, חכה, מה אני אעשה לו? אומרת לו רבקה, תשמע, אומר, לך תברח מהר לבית אחי חרנה, לך לאחי לחרן, אני אשלח, אני אקרא לך, כשהוא יירגע, ג'ינג'י, אני אקרא לך. עכשיו הוא עצבני, הוא עצמוני, תן יירגע, ושלחתי לקחתיך משם, אני אקרח לקרוא לך, בסדר גמור. יעקב אינו לא הולך ישר לחרן, איפה הוא הולך? שם ועבר, כמה זמן, נמד ששם כבר לא היה חי, ישיבת עבר הייתה, נו, 14 שנה. בגיל 77 הוא יוצא בדרכו לחרן. רבותיי, מה קרה עם יעקב אבינו מגיל 123 עד גיל 180? 57 שנים, מה עושה יצחק? מה עושה יצחק אבינו 57 שנים? איפה הוא מסתובב? סיבוב מסביב לעולם, איפה הוא מסתובב? יצחק אבינו יושב בבית, עיוור, לא יכול לצאת מהבית. איך הוא קיבל מה? הקדוש ברוך הוא לא נתן לו שום דבר. הוא קיבל 180 שנה, ברגע שהוא נולד קיבל 180 שנה. כל אחד מאבות הקדושים היה צריך להיות 180 שנה. יצחק היחידי שחי מלא, מלא. 180 שנה הוא היחידי שחי מלא, והוא היחידי שלא עשו לו החלפה של שם. כולם עברו החלפות. רבותיי, 57 שנים יצחק יושב בבית עיוור. יצחק אבינו. מה? אתה לוקח את השיטה של הראש על התורה. אבל בתורה זה לא כתוב ככה. לא. בכל אופן, אותו שם לא שינו לו. 57 שנים עיוור. אדם יושב בבית, עיוור, אין שום פרטים. מה הוא עשה בבית? 57 שנים? שום דבר לא. לא יצא מהבית. יצחק אבינו עיוור. התורה לא מספרת שום דבר על יצחק אבינו 57 שנים. התורה לא מספרת שום דבר על יצחק אבינו. מה?
שהוא בא בדרכו לארץ ישראל, היה לו סיפור בגרר, סתמו לו בארות, זה התורה מספרת כמה דברים, מגיל 123 ברכות, 57 שנים אין שום סיפור על יצחק אבינו. התורה מגיעה ליעקב אבינו, בן פורת יוסף. אתם יודעים כמה פרשיות יש ליעקב אבינו? כמה? מלי שש פרשיות, לא? שש פרשיות. התורה עוסקת בדמותו של יעקב אבינו. רבותיי, יעקב אבינו, את יודעת ממתי התורה מתעסקת עם יעקב? אברהם אבינו מתחילים להתעסק איתו ממתי? 175. יעקב אבינו מתעסקים איתו ממתי? מהרחם של האמא שלו. מהרחם. הוא יושב בתוך הרחם של האמא שלו, אם יש לו עסקים, עם עשיו. זה קופץ לצאת, והוא קופץ לצאת, כל הזמן מתחילים מכות. כל הזמן. הולכת רבקה, שואלת, מה זה? מה זה? אני עוברת ליד בית מדרש, אחד קופץ, אני עוברת ליד קולנוע, זה קופץ. מה זה הדבר הזה? מרגיעים אותה, שני גויים בבית נח, זה לא אחד שקופץ פעם לפה, פעם לפה. נו, הכל בסדר גמור, שני גויים את זה, ברוך השם. יצא החוצה עד גיל 15, הם לומדים באותו ישיבה. בגיל 15 נפרדים דרכיהם. זה הולך לרצוח ולעבור חמש עבירות חמורות שבתורה, כמו שאומרת הגמרא במסכת בבא בתרא, וזה הולך לישיבה. קוראים להם ממתי, מ-15 עד 63, אין שום פרטים על יעקב אבינו. יושב בישיבה. 63 קוראים לו בחזרה. פירוש הדבר, חלפו 48 שנים, אין לנו שום מידע על יעקב. בגיל ה-63 קוראת לו אמא שלו, קבל ברכה. מקבל ברכה ומתחיל להיכנס ללחץ. למה? עשיו חפש להרוג אותו. רבותיי, מגיל 77, כל רגע התורה עוקבת אחרי יעקב אבינו. מגיע לחרן, איך שהוא מגיע. רואה את אשתו, רחל אמנו. רואה את אשתו, מתחיל לבכות. למה? אתה רואה אותה? לא תיקבר לידך. על ההתחלה. מגיע לשוור שלו, לבן, לחותן שלו. אומר, מה אתה רוצה? אומר, רוצה להתחתן. מה, בחינם? אומר, לא, 7 שנים. פיין. 7 שנים עובד. הגיע 7 שנים, אתם חושבים, נתן לו את אשתו? נתן את אחותה. סגר אותו שם לעוד 7 שנים. עוד 7 שנים, כבר 14 שנה שם. אומר, מה, עכשיו אני אחזור הביתה בכלום? עוד 6 שנים. 20 שנה יושב שם יעקב אבינו, כל רגע התורה פורטת לפרוטות, כל ניסיון וחצי ניסיון שעבר אברהם אבינו, עבר יעקב אבינו. חוזר הביתה, ברוך השם, ברוך שפטרני מעונשו של הזה, עבר לבן לחיים טובים ולשלום. חוזר הביתה, עובר את מעבר יבוק, מה חוטף? במלאך נותן לו מכה, הופך אותו לצולע. נכנס כבר לארץ ישראל, מוציא צ'ק, קונה חלקת קרקע בשכם, מזומן, מהשריף של שכם, שכם בן חמור. קונה חתכת קרקע, תוחם בגדר את המקום, ומתיישב במקום. כמה זמן לקח? ואין לו ילדה. בת אחת יש לו. איזה חתן הוא מקבל? שכם בן חמור. שכם בן חמור, באים האחים מהסדר, מה? אחותינו? שכם בן חמור? לא יעשה כמו, בא, חוטפים אותה, בורחים מהמקום. מלחמה, מלחמת עולם. נעשית בין יעקב אבינו לבין כולם. תקראו בחז"ל איזה מלחמה ניהל יעקב אבינו. אחרתם אותי להבישני ביושב הארץ. השם ירחם. ברוך השם חוזר הביתה. וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען. חזר בחזרה הביתה בשלום ברוך השם. ביקש יעקב לישב בשלבו. אלא אומר, וואלה. 20 שנה עם החותן הזה. וואי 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 וואי. וואי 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 מה עברתי אצלו. חזרתי הביתה, רק הנחתי רגל, עברתי מעבר יבוק, בא מלאך, אמר לו, אתה חושב אתה תעבור פה בקלות? ישר מכות. עבר, נכנס כבר, נח בו חשק, כבר צולע. נח על מקומו, מיד חוטפים לו את הילדה. בת יחידה, חוטפים אותה. אחרי זה, מגיע כבר חזרה הביתה. ארץ מגורי אביו, בארץ כנען, ביקש לשב בשלווה, יש לו את הבן יוסף. אלה תולדות, לא מחדל, וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען, אלה תולדות יוסף, יוסף בן 17 שנה, ברוך השם יש לו את יוסף, הבן האהוב שלו, נשאר. על הדרך הוא חוזר, כבר אין לו אישה. על הדרך כבר מתה אשתו רחל, בת 36 מתה.
אישה שבשבילה הלך לעבוד, כמה זמן חיית? כמה זמן חיית? כמה? 14 שנה חיית בסך הכל. מה חיית? 14 שנה, זה סכום החיים שהוא פחות מ-14 שנה. 7 שנים הוא עבד, עוד 7 שנים הוא עבד אחרי שהוא התחתן עם רחל, עוד 6 שנים בצון, זה יש לך 13 שנה, שנה היה בדרך כשהיא מתה בכניסה לארץ ישראל. 14 שנה חי עם אישה ואין אישה. חוזר הביתה לארץ ישראל, מתחסר בא לגור בארץ מגוריו עם אמה, עם לאה ותינוק קטן, בניומין, בן יום, כבר יתום. רוצה לשבת בשקט? שקט? אתה יודע איפה יש שקט? בבית קברות יש שקט. שם יש שקט. לשב בשלווה? בגן עדן, אדוני. פה יש אקשן. רגע אחד אין מנוחה פה. מה עושה? קפץ עליו רוגזו של יוסף. האחים מוכרים אותו. 22 אין לו את יוסף. 22 שנה אין את יוסף. בגיל 130 חוזרים ממצרים. עוד יוסף חי. מלך במצרים, יש לו שתי בנים, מנשה ואפרים. יעקב אבינו הורס את החפצים, הולכים למצרים, הקדוש ברוך הוא, אל תפחד, אנוכי ירד עמך מצרימה, אנוכי עלך גם עלו, אל תדאג, הכל בסדר. מתי הוא מגיע למצרים, בן כמה הוא היה? 130, ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. נו, 130 שנה. יעקב אבינו 130, מתי הוא נפטר? 147, 17 שנה התורה לא מתעסקת עם יעקב אבינו יותר, אין יותר יעקב. מרגע שהגיע למצרים, אתה יודע מתי אתה שומע פעם נוספת? ויוגד ליוסף, הנה אביך חולה. קוראים ליוסף, אומר, הלו, אבא לא מרגיש טוב, תבוא מהר, מגיע, צוואה, ברכות, נגמר. 17 שנה נוספים, התורה לא מתעסקת איתו. שואל החוברת הזאת, אורי ואישי, שאלה מאוד יפה. תסביר לי למה התורה כותבת כל כך הרבה דברים לגבי סיפורו של אליעזר שהולך למצוא שידוך ליצחק אבינו. ואבוא היום אל העין, ואמר אל הנערה, והייתה הנערה אשר אומר אל נתינה קדך ואשתה, ותאמר אל אשתה, וגם מלך אשכה, ישר אשר הוכחת. פיין, סיפרת את כל הסיפור, הכל יפה. הוא מגיע לבית של לבן, מה הוא עושה? עוד פעם. אבו היום אל העין, הוא אמר לו, מה? תגיד לו, וכן היה, ונאמר אמן קדיש, זה אומר. מה אתה מספר כל הסיפורים? הוא חוזר לאברהם אבינו, עוד פעם. שואלים חז"ל, מה זה? מה אומרים חז"ל? יפה שיחתן של עבדי אבות. יפה שיחתן של עבדי אבות. לא יפה יותר לספר לנו מי היו האבות שלנו? תספר איפה הגיע אברהם אבינו, תגיד שבגיל 3 התחיל לשוטט ולשאול איפה, למה השמש זורחת במזרח ושוקעת במערב, ומה זה כוח האש, ומה זה כוח המים, ומה זה ככה, מה שכל מה שכתוב במדרש, תספר לנו, תספר, כמו שאתה מספר על יעקב אבינו, איזה מכות הוא הלך ברחם, תספר לי על אברהם אבינו, תספר לי. אברהם אבינו, אתה לא מספר לי על אורקזים, אני יודע זה דרך הרן. תספר לי מה קרה עם אברהם אבינו מול נמרוד, תספר לי. התורה מדברת על אברהם אבינו מגיל 175, ויאמר השם אל אברהם, לך מפה, זה הכל. מתי התורה גומרת לדבר על אברהם אבינו? בגיל 130, בגיל 140, אברהם אבינו עשה את העקדה, נגמר העקדה, מחתנים אותו עם כתורה, אין יותר, אין יותר סיפורים. נולדו לו שם ילדים, שלחו אותם עם המתנות שהוא קיבל אצל פארוי, השמות של התומה. זה נגמר הסיפור, אין יותר. למה התורה לא מספרת? אברהם היה בן 140 שנה, וינח אברהם בביתו, וילמד עם תלמידיו, והיו לו 10,000 תלמידים, ולמד איתם 400 פרקים של מסכת אבות דזורי, וכתב את ספר יצירה, ולמד איתם את הפירוש של ספר... תכתוב, תכתוב, מה עשה? אבא שלי, אני רוצה לדעת מה הוא עשה. התורה אומרת, שמע, עד 40 מעניין, מכאן ואילך לא מעניין. לא מתעסק בזה. מה זה? רמונח כאן משהו. זו השאלה ששואל הספר אורי ואישי, ואני רוצה ללכת להסביר את הדברים בסייעתא דשמיא בפשט נפלא ביותר. רבותיי, הגמרא במסכת בבא בסרא בדף י"ז אומרת הגמרא, תנו רבונון, שלושה לא שלטה בהם יצר הרע,
שלושה אנשים היצר הרע לא שלט בהם. מי זה? אברהם, יצחק ויעקב. דכתיב בהו בכל מכל כל. ויש אומרים אף דוד המלך, שנאמר תהילים קופתת, ליבי חלל בקרבי. מה, לא היה להם יצר הרע? לא היה להם יצר הרע? היה. יופי. אז מה? הוא לא הצליח. אומר תוספות במקום. אין לפרש שלא שלט בהם יצר הרע. דים כן, איך יקבלו שכר? אלא דחליב רגלי חסידה וישמור, כיוון שעבר אדם רוב שנותיו ולא חטא, שוב אינו חוטא. אך חינמי, כיוון שראה הקדוש ברוך הוא, שהם דוחקים עצמם כל כך להתרחק מן העבירה, סיים הקדוש ברוך הוא מכאן ואילך, שלא שלט בהם יצר הרע. לא שלא היה להם יצר הרע. אם אתה אומר שהם התנסו בניסיונות, חייב להיות שיש להם יצר הרע. פירוש הדבר, שהתורה כותבת לנו שהיה להם ניסיונות, היה להם יצר הרע, אבל מה הם עשו איתו? הכניעו אותו. הם הכניעו את היצר הרע. זה מה שכתוב כאן. רבותיי, אם אלה הדברים, נאמר דבר נפלא ביותר, במשנה במסכת אבות. אומרת המשנה, 10 ניסיונות נתנסה אברהם אבינו. 10 ניסיונות, ועמד בכולם. חז"ל מגלים לנו שיש 10 ניסיונות שנתנסה אברהם אבינו. מה עם 10 ניסיונות? המשנה לא מונה. משזה יש רמב״ם, רבנו יוינה, רבנו עובדיה בר תנורה, רש"י, הרבה מפרשים שדנים כל אחד בדרכו שלו מה 10 ניסיונות. המדרש בפרשת השבוע שלנו אומר ככה, ניסיון ראשון בלך לך וניסיון אחרון בלך לך. אומר המדרש, הניסיון הראשון מתחיל בלך לך מארצך, והניסיון האחרון נגמר בשבוע הבא בסוף הפרשה, לך לך אל ארץ המוריה. מתחילים בלך לך כאן ומסיימים בפרשת שבוע הבא עקידה. זה 10 ניסיונות. רבותיי, אם אלה הדברים, נאמר יסוד נפלא ביותר. בספר שנקרא רוח חיים באבות, כותב רבי חיים מוולוז'ין, 10 ניסיונות נתנסה אברהם אבינו, אבל שורה לפני זה, במשנה לפני זה, אומרת המשנה, 10 דורות מנוח ועד אברהם. שואל רבי חיים מוולוז'ין, למה לא כתוב 10 דורות מנוח ועד אברהם אבינו? אולי אברהם אבינו. שורה קודם כתוב 10 דורות מנוח ועד אברהם. למה לא כתוב 10 דורות מנוח ועד אברהם אבינו? למה מופיע מנוח ועד אברהם? תכתוב 10 דורות מנוח ועד אברהם אבינו. לא. רק במשנה של 10 ניסיונות מופיע שמו של אברהם אבינו. למה? אומר רבי חיים מוולוז'ין, סיבה פשוטה מאוד. אתה יודע מתי אבא נקרא אבא? כשהוא מעביר לילדים בגנים את מה שיש לו. כשאדם מעביר לילדים שלו בגנים את מה שיש לו, הוא נקרא אבא. אבא פירוש הדבר שיש בו כוחות, וכשהוא מעביר את זה לילדים שלו, זה נקרא שהוא הפך להיות אבא שלהם. אומר רבי חיים מוולוז'ין, דע לך, מתהלך בתומות צדיק אשרי בניו אחריו, שבן אדם הולך בדרך מסוימת, הבנים שלו ממשיכים באותה דרך. וכמה שאדם יגע בעצמו בדרך מסוימת, הוא יכול להקרין את זה לילדים שלו. כותב רבי חיים מוולוז'ין, כמו שנראה בחוש, שרבים מעמי הארץ היהודים מוסרים את עצמם על קידוש השם, ומוטבע לנו מאברהם אבינו שמסר את נפשו לאור כסדים על אמונתו. אברהם עשה את זה, יש לנו כוח לעשות את זה. וכן כל 10 ניסיונות היו להישיר הדרך לפנינו, כמו ההתעוררות לאדם ללכת לארץ הקודש, ומניסיון לך לך. וקבלת כל דמן דאביד רחמנה לתו אביד, שלא ירר אחר מידתו של הקדוש ברוך הוא. אותו דבר תמצאו בשפת אמת, בשנת תפרי שנונטט, פרשת ויירו. נתת ליראיך נס להתנוסס מפני קושת סלע, כי הניסיונות שנתנסה אברהם אבינו הייתה הכנה לדורות, כי כשהוציא אברהם אבינו אל הדברים מן הכוח אל הפועל, נעשה מזה הכנה לכל איש ישראל, שיוכל לבטל את הטבע בשביל מצוות השם.
ולפי שנתנסה אברהם אבינו בעשרה ניסיונות, זכו בניו לעשרת הדיברות. דברי אשפת אמת, פרשת וירא, שנת תרנ"ט. רבותיי, אם אלה הדברים, נוכל להבין דבר נפלא. המסילת ישרים, אדוננו הרמח"ל, כותב בפרק א', מה העבודה של האדם בעולם הזה? מה העבודה שלו? עיקר מציאות האדם בעולם הזה הוא לקיים מצוות ולעבוד ולעמוד בניסיון. התפקיד של האדם כאן בעולם הזה, מה הוא? לעמוד בניסיונות, בשביל זה באנו לפה. פירוש הדבר, שאם האבות הקדושים לא היו עומדים בניסיונות, אנחנו לא היינו עומדים בזה. אברהם אבינו, אחרי שהוא עבר עשרה ניסיונות, נתן לנו כוח לעמוד בעשרה ניסיונות. רבותיי, רק מי שעומד בניסיונות מקבל את התואר אלוקים. כמה אנחנו אומרים שלוש פעמים ביום? אלוקינו ואלוקי אבותינו, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. אומרים חז"ל, מה זה שלוש פעמים אלוקים? אומרים חז"ל, אתה יודע מה זה אלוקים שלוש פעמים? זה מלמד אותך שכל אחד מהם נקטש במידת הדין. אנחנו אומרים את זה בכל יום, ורש"י מביא את זה בפרשת השבוע. ואשחה לגוי גדול, אומר רש"י. אומר רש"י, זה שאומרים אלוקי אברהם, ואברך אחד זה שאומרים אלוקי יצחק, והגדלה שמך זה שאומרים אלוקי יעקב. יכול יהיו חותמים בכולם, תלמוד לומר, ויהיה ברכה. בך חותמים ולא בהם. פירוש הדבר שאלוקינו, יכלנו להגיד, אלוקי אבותינו, אלוקי אברהם, יצחק ויעקב. לא. אלוקי אברהם נפרד, אלוקי יצחק נפרד, אלוקי יעקב נפרד. למה? כי התואר אלוקים מקבלים אותו כשאדם עומד בניסיונות. מאיפה אנחנו יודעים? רבותיי, הדברים מפורשים. איפה הם מפורשים? דוד המלך מבקש בגמרא במסכת סנהדרין קוף זין. שאל דוד המלך, ריבונו של עולם, למה לא אומרים אלוקי דוד? כמו שאומרים אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי יעקב, יגידו גם אלוקי דוד. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? אתה לא נתנסית, הם התנסו. מבקש דוד המלך, מה הוא מבקש? מבקש מהקדוש ברוך הוא, בחנני השם ונשאני צרפה כליותיי בליבי, אומרים חז"ל במדרש שוחר טוב בתהילים, אומרים חז"ל. ביקש דוד, בחנני השם ונשאני, בחנני כאברהם אבינו שנאמר, והשם נישא את אברהם ועמד בניסיונו. נשאני כיצחק אבינו, צרפני כיוסף שצרפתו ומצאתו נאמן. מבקש דוד המלך, תנסה אותי. נישא אותו, אומרים חז"ל, ולא עמד. רבותיי, האבות הקדושים עברו ניסיונות. אברהם עבר ניסיונות, עשרה ניסיונות נתנסה אברהם אבינו, ועמד בכולם. עשרה ניסיונות נתנסה, קיבל אלוקינו. אלוקי אברהם, יצחק נתנסה בניסיונות, וקיבל אלוקינו. יעקב נתנסה בניסיונות, וקיבל אלוקינו. יכול מסיימים בכולם, תלמוד לומר, מגן אברהם. למה מגן אברהם? אף אחד לא נזרק לכבשן האש. מתי נוסדה הברכה הזאת של מגן אברהם? אומר על שיבולי הלקט, בשעה שנזרק אברהם אבינו לאור כסדים ויצא משם, פתחו מלאכי השרת ואמרו, ברוך אתה השם מגן אברהם. חייך בך חותמים, אף אחד ממך, מהאבות הקדושים, לא נזרק לאש. רבותיי, אתם יודעים מה חז"ל דורשים על פסוק בהפטרה, שנקרא בעזרת השם, בשבת זו בהפטרה. אומר הנביא, נקרא פסוק אחד, אומר הנביא, ויחזק חרש את צורף, מחליק פטיש את עולם פעם, אומר לדבק טוב הוא, ויחזקהו במסמרים לא ימות. לא עכשיו להסביר את ההפטרה הזאת, הפטרה שעוסקת בדמותו של שם בנוח, בעיקר נביא ישעיהו. אומר המדרש, ויחזק חרש זה מי? זה שם. את צורף מזה? אברהם אבינו. שצרפו הקדוש ברוך הוא בכבשן האש. אתם יודעים מה עושים בכבשן? מכניסים זהב לתוך האש, מה הוא עושה? מוציא את הפסולת. וחיזק חרש את צורף, זה אברהם אבינו שצרפו הקדוש ברוך הוא בכבשן האש.
אחרי הצירוף הזה מקבל אברהם אבינו את התואר ברוך אתה השם מגן אברהם. אמר הקדוש ברוך הוא לדוד המלך, אלוקים לא תקבל, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי דוד לא תקבל. דבר אחד כן תקבל, מגן תקבל. איפה תקבל מגן? בהפטרה, ברוך אתה השם מגן דוד, שם תקבל מגן. פירוש הדבר, כדי לקבל תואר אלוקים מדת הדין צריכים לעבור ניסיונות. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, בוא נעמוד ברשותכם על רעיון נפלא שמסביר רבי יוסף מטולדו שם על המשנה במסכת אבות. 10 ניסיונות נתנסה אברהם אבינו ועמד בכולם. עומד רבי יוסף מטולדו, אותו דבר מופיע ביבץ, אותו דבר מופיע גם בעץ יוסף, כולם הולכים באותו קו. ישנם 4 סוגים של ניסיונות שאדם יכול לעבור בחייו. הראשון, בממונו. ישנם אנשים שהקדוש ברוך הוא מנסה אותם בכסף. לא עלינו ולא על אף אחד מישראל, או שאחד אין לו פרנסה, או שאחד היה לו כסף וירד מנכסיו. שם ירחם. ישנם אנשים שלא יעמדו בניסיון הזה. הניסיון הזה תיקח לו את הכסף, הוא לא יעמוד בזה. ישנם בני אדם, אומר רבי יצחק מטולדו, שאם תיקח לו את הכסף הוא יעמוד בזה, אבל אם תיקח לו את הבריאות, הוא לא יעמוד בזה. אומר, אני מוכן להיות בלי כסף, אבל להיות בריא. בריא. ישנם אנשים אומרים, אני מוכן להיות חולה, אבל עם כסף. יש אנשים כאלה. מאיפה אנחנו יודעים? לא, אומר כל יום בקריאת שמע, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, בכל נפשך, ובכל מאודיך. שואלת הגמרא, אם נאמר הוא בכל מאודיך, אם נאמר הוא בכל נפשך, מה הוא בכל מאודיך? אמרת בכל נפשך, אתה תמצור את הנפש. מה זה כסף לעומת נפש? מה אומרים חז"ל? שישנם אנשים שממונים חביב עליהם מגופה. הם מוכנים לרוץ אחרי שודד, ששדד מהם 10,000 דולר, אף על פי שהם יודעים שזה לא צעצוע, זה גם לפעמים יורה. אומר, יורה, יורה, ידין, ידין, הוא הולך. מה שיהיה. אומר, אני את התיק הזה חייב לקבל. ישנם אנשים לא עומדים בניסיון של כסף, גם במחיר של חיים. אומר רבי יצחק מטולדו, אבל ישנם אנשים שתדע לך שהגוף שלהם מוכנים לאבד כסף, רק לא את הגוף. הגוף שיהיה בריא, בלי זה הם לא מסוגלים. ישנם אנשים שיעמדו בניסיון של ממון, ויעמדו בניסיון של בריאות, אבל לא יעמדו בניסיון אם תיקח להם את האישה. למה? הוא בלי אישה לא יכול לזוז, לא יכול לזוז. אשתו הכל, היא מבשלת, היא מכבסת, היא הולכת, היא קונה, היא הולכת לבנק, היא הולכת לדואר, הוא לא יודע, הוא בא, מביא החודש משכורת, אומר, קחי בבקשה 12,000 שקל, הבאתי משכורת, אני לא יודע שום דבר, לא יודע איפה בנק, לא יודע איפה דואר, לא יודע שום דבר. לא יודע איפה מבשלים, אשתו יולדת, יש שם הר של כביסה עד שהיא חוזרת. יש כזה חצי טונה. הוא צריך לחוס את הילדים, הוא רוחץ אותם עם הבגדים. אין מה, הוא לא יודע שום דבר. הוא לא יודע איך רוחצים ילדים, הוא לא יודע שום דבר. כל דבר, אז בקש ממנו כלום, הוא לא יודע שום דבר. תיקח הכל, אומר, אין כסף, אשתי אל תיגע. אומר רבי יצחק מטולדו, אבל ישנם אנשים שיעמדו בניסיון של כסף, ויעמדו בניסיון של בריאות, ויעמדו בניסיון של אישה. אבל ניסיון אחד הם לא יעמדו. אם חס וחלילה יקרה משהו לילדים שלו, הוא לא עומד בזה. לא עומד בזה. הילדים שלו בבת עיניו. אם קורה, הוא אומר, אני מוכן למות. רק שהילד שלי יהיה בריא. מוכן למות. ילדים. שמעתי פעם. אני לא ביררתי את זה נכון, אבל שמעתי פעם. שהאדמור מספינקס, זכר צדיק לברכה, מרחוב דונולו, נהרג לו ילד בתאונת דרכים שחזרו מהלוויה של הבבא סאלי. אז הוא עמד להספיד, אני אומר שוב, אני לא ביררתי את זה. אחד סיפר לי את זה, צריך לקחת את זה, לבדוק אם זה נכון, אבל הסיפור, סיפור מצמרר. הוא אמר בהספד בהלוויה שהיה מרגל אחד, שתפסו אותו, עלו עליו שום רגל. תפסו שהוא מרגל, ומרגל מוסר את החומר, אני יודע למי, לרוסיה. מוכר את החומר לרוסיה. עלו עליו, והביא אותו למתקנים של השבק. מתקנים של השבק, שם יודעים לבדוק כל מיני דברים. מעמדים אנשים, קושרים אותם עם רגליים לתקרה, ראש למטה, רוצים לבדוק אם הזרם עובד טוב. גם שאתה הפוך. כמו אלה שחוזרים מהעולם הבא.
אלה שחוזרים מהעולם הבא יורדים עם הראש למטה ורגליים למעלה. יש צורות בדיקות כאלה. מי שנוסע ליד, קוראים את זה שם, ליד גדרה, יש מתקן של השבק, אומרים ששומעים את הצעקות שלהם עד הכביש. את כל אלה שנבדקים שם. יש שיטות ברוך השם. פיין. הלכו, עינו אותו בעינויים נוראים. נוראים. עקרו לו איברים, חתכו, הוציאו שיניים, לא יודע מה. מים חמים, טפטופים על הראש ככה, זילוף איתי. לא נותנים לו לישון 68 שעות. הגמרא אומרת, אי אפשר יותר משלושה ימים. הם דואגים שכל שלושה ימים ירדם ל-10 דקות ואחרי זה יעיר אותו. אדם מטורטר אחרי כמה זמן, כמה זמן לוקח? שבועיים, שלושה, ארבע, חודש, חודשיים, די, אתה מודיע, אומר, די, תעזוב אותי, אני מרגל, תעשה מה שאתה רוצה, יאללה, נגמר. הבן אדם היה איתן, עומד כמו צור חלמיש, אף אחד לא יכול לגעת בו. החליטו בשבק, ללמד אותו פרק בדרך ארץ. לא יודע, בחור, היה להם מידע מוצק שהוא הבחור מרגל המתים. מה עשו? הלכו אליו הביתה, הביאו את הילדים שלו, ושמו את הילדים בחדר הסמוך, ומה התחילו? התחילו לענות אותם, לענות אותם. והוא צעק, אבא, אבא, הוא צעק, מענים ילד. ואבא שומע את הצעקות של הילד שלו מהחדר השני. מה הוא אומר? תבוא, אומר, אני מודה בהכל, הכל, תעצבו את הילדים שלי, הכל אני מודה. תוציאו לי שיניים, אל תיתנו לי לישון, אל תיתנו לי לאכול, תעשו הכל. אני עומד, בילדים שלי לא תיגעו. אני מוכן להודות בכל. אמר אז הרב מספינקה, אומר, ריבונו של עולם, ישנם אנשים שעוברים כל מיני איסורים, חלק בגוף, חלק בממון, חלק באישה, חלק בילדים. ישנם אנשים שבילדים לא עומדים בזה. אני ריבונו של עולם, נתת לי ניסיון בילדים ואני מבטיח לך, אני אעמוד בניסיון הזה. כך אמר הרב מספינקה. אומר רבי יצחק מטולדו, ישנם ארבעה סוגים של איסורים. אחד בממונו, אחד בגופו, אחד באשתו, אחד בילדיו. אומר רבי יצחק מטולדו, דע לך שאברהם אבינו התנסה בכל הסוגים של הניסיונות שאפשר להתנסות. כל הסוגים. התנסה בגופו, שנמרוד רצה להרגו וישליחו לכבשן האש. במלחמת ארבעת המלכים הוא יצא להילחם, מתאבד. מאברהם אבינו מול מה? הוא ואליעזר, הוא ונגיד 318 חיילים. נו, יכול להילחם? אומרים חז"ל, אברהם אבינו קוניגיון, אמר עוג מלך הבשן. קוניגיון זה מתאבד, ואיפה הוא יצא למלחמה? עם מה הוא יצא? מה יש לו? מבוטה. מול כמה? מיליוני חיילים. שמה אתה יצא למלחמה? אני הולך ליפול על קידוש השם. נו, אברהם יוצא למלחמה. ברית מילה, אומר רבי יצחק מטולדו. ברית מילה זה איסורי גוף. איסורי ממון, אברהם אבינו מגיע לארץ ישראל, והרעב כבד בארץ, באף מקום בעולם לא היה רעב. מה צריך למכור את כל הכסף שלו כדי לקנות אוכל? אברהם אבינו צריך למכור, אין אוכל. אברהם פתח הכנסת אורחים, צריך לממן את זה. אין כסף. אברהם אבינו עוזב את ארץ ישראל, אני מרוד. הוא כבר חוזר לארץ ישראל וגר פה. מתנשא בממון, רוצה לקנות קבר לאשתו. קושבוך אומר, הארץ הזאת שלך, לך אתננה. הוא מגיע לפה, אומר לו אדון אפרון החיתי, הכל, מה כסף, מה כסף, כולו עד 400 שקל כסף, מה? כולו חצי מיליון דולר, מה ביקשתי ממך? בקטנה, מה? כולו, מה? 400 שקל, התנסה בממון, לא אמר כלום. התנסה באשתו, פעמיים לקחו לו את אשתו. פעם אחת אצל פרעה, ופעם אחת אצל אבי מלך, שבוע הבא. התנסה בבנה, פעם אחת צריך לשלוח מהבית את ישמעאל, ופעם אחת צריך לשלוח מהבית, ופעם השנייה הקידה, לוקחים לו את יצחק אבינו, נתנסה בבניו. 10 ניסיונות נתנסה אברהם אבינו ועמד בכולם. כותב הרמב"ן בספר אמונה וביטחון, אל תחשוב מעלתו של אברהם אבינו הייתה גדולה כל כך מצד שקיים כל התורה. כי היו בישראל אנשים שקיימו את כל התורה כולה ולא עברו אף עבירה. מי הם? אומר הרמב"ן, 4 מתו בעטיו של נחש. אם הם מתו בעטיו של נחש, פירוש הדבר שאין להם עבירה אחת וקיימו את כל התורה כולה. אתה יודע מה הגדולה של אברהם אבינו? אומר הרמב"ן,
אבל חובתו הייתה לפני המקום, לפי שעמד בעשרה ניסיונות, שכן ענינו במשנה, בעשרה ניסיונות התנסה אברהם אבינו, לא תהיה כמה חיבתו. אומר הבן איש חי, בספרו חסדי אבות, ישנם הרבה אנשים שעוברים ניסיונות, אבל זה הכל כלפי חוץ. בחוץ הם מאוד בסדר. אתה יודע שהוא עובר ניסיון, אומר, משה, איך אתה מחזיק? אומר, כל מן דאביד רחמנה לטב אביד. משה, איך מה נשמע? ארוך השם, הקדוש ברוך הוא, רק מטיב. כולו הטבה. משה, מה? לא יכול להיות יותר טוב. קדוש ברוך הוא שופך על הים, ים של רחמים. זה איפה? זה בחוץ. מה הוא בא הביתה? עומד בקיר, אומר, בוא נשאר, אתה יכול להגיד לי מה אתה רוצה ממני? מה אתה יורה בי כל הזמן? איפה שאני הולך? מה פירוש הדבר? בחוץ, זמרת הביטחון על צפתותיו, אבל כשמגיע הביתה הוא מקטר. אומר הספר בן איש חי, נס נקרא, ניסיון נקרא בשם נס. פסוק בספר דניאל, נס נא את עבדיך. נס. נכון? כך אומרים. והאלוקים ניסה את אברהם, אומרים חז"ל. מה זה ניסה? אומרים חז"ל. נס להתנוסס, מלשון ניסיון זה נס. אומר הבן איש חי, נס, זה בתוך הנס עצמו יש לך נס. למה? כי את הנון כותבים איך? נון וו נון. אז מעבר הנון הראשון יש לך גם את הנון השני. בסמך מה יש לך? האות הראשונה זה סמך. אבל אם תחבר מר וחף, כמה יהיה לך? גם כסמך. אומר הבן איש חי, ניסיון, יש הרבה אנשים שעומדים בניסיון, אבל רק כלפי חוץ. בפנים הם אוכלים את עצמם. זה לא נקרא ניסיון. מה נקרא ניסיון? ניסיון נקרא שאתה עומד בניסיון גם בפנים וגם בחוץ. שאתה מושלם בזה. שאתה מקבל את זה באהבה ואתה לא מקטר. זה נקרא ניסיון. עם אלה הדברים רבותיי, הגענו אל הנקודה האחרונה. התורה לא כותבת שום סיפור על האבות הקדושים. אתה יודע מה התורה כותבת? סיפורים של צרות שעברו האבות הקדושים, את זה התורה כותבת. איפה שהאבות הקדושים התנסו בניסיונות, את זה התורה כותבת. איפה שהאבות הקדושים התייסרו באיסורים, את זה התורה כותבת. איפה שהאבות הקדושים התמודדו, את זה התורה כותבת. אתה יודע מתי אברהם אבינו התחיל להתמודד? בגיל 75. ויאמר השם אל אברהם, לך לך, פעם ראשונה שנגלה אליו הקדוש ברוך הוא, לא נגלה אליו קודם ואומר לו, אני השם, אתן לך את הארץ, אתן לך, לא שום דבר. נגלה אליו, מה המילה שהוא אומר לו? לך מפה. רבי השלם, מה? מה? אבא, אמא, אחים, אחיות, גיסים, גיסות, תלמידים. תכף, אורקזים לא כתוב בתורה. לא כתוב בתורה, כי הוא לא אמר לו. הוא לא אמר לו אבל, הוא לא אמר לו קפוץ לאורקזים. זה יוזמה של אברהם אבינו. יוזמה של אברהם אבינו, המדרש לא מונה אותו. למרות שהאבן עזרא, למרות שהרבינו עובדיה בר תנורא מונה. המדרש אומר ניסיון ראשון בלך לך, ואחרון בלך לך. ניסיון זה אם אני אומר לך לעשות, ואתה מתנסה בניסיון. שם זה ניסיון, לא אמרת לך מי אמר חצר ליפול כבשן האש. רבותיי, מיד אברהם אבינו מגיע, מבטיח לו הארץ, ואברכך, והקדש שמך, בממון, יהיה לך ילדים, ברוך השם, איזה... מגיע לפה, מאח שהוא מגיע, מה קורה? אין אוכל. ריבונו של עולם, אפשר לדעת. חס חלילה, אין לי תלום תלונות, ריבונו של עולם, חס חלילה. אבל סתם, אני רוצה לשאול שאלה, אמרת לי, לך, אבל יהיה משהו לאכול. לא, אין אוכל. חס חלילה, הכל בסדר. ללכת, אין בעיה, הולכים למצרים, ברוך השם. הבטחת לי שגם יהיה לי ילדים, נכון? הבטחת לי. הוא מגיע לשם, הוא צריך לשים את אשתו בתוך ארגז. צריך לשתו עם ארגז, עם שני חורים בשביל שנורקל לאוויר. מנסה להרביא אותה ועולים עליו. נו, מוצאים אותה החוצה, איפה לוקחים אותו? לפרעה. הבטחת לי ילדים, לא? איך זה מסתדר עם שרה אימנו אצל פרעה? מה הולך כאן? שום שאלה, הולכים הלאה. כל השלבים של האבות הקדושים מבפנים ובבחוץ, אין שאלות בשום מצב. הוא מגיע לעקידה בשבוע הבא. מה אומר אברהם אבינו? היה לי מה לשאול אותך.
אמש אמרת לי כי ביצחק יקרא לך זרה, היום אתה אומר לי עלה או לעולה, ומה עשיתי? לא אמרתי כלום. לא שאלתי, עשיתי את עצמי כחרש וכאילה אם לא יפתח את פיו, שום שאלה. אתה יודע במה התורה מתעסקת? התורה מספרת לנו רק צרות של אבות הקדושים, איסורים של אבות הקדושים, זה התורה מתעסקת. ממתי? 75. לך לך. רב בארץ, לוקחים את שרה, כל דבר. גמרת? אין לו ילדים. אין לו ילדים. היא קשרה קרה, אין לה בית מטרים. לוקח את הגר, אישה שנייה, היא יולדת. יולדת, מה? היא שמואל. בגיל 99, ברוך השם, נימול, בגיל 100 נולד לו יצחק אבינו בן פורת יוסף. מה? יצחק אבינו אומרת לו שרה, תזרוק אותה מפה. זרוק אותה מפה. ילד שלו. אומר, צריך לזרוק זורקים? יש ניסיון חדש, צריכים לפעמים לזרוק ילד מהבית. יש ניסיון כזה, לפעמים צריכים לזרוק. זורקים או לא? אברהם התנסה בניסיון, זורקים. רבותיי, יצחק אבינו מגיע לניסיון. מה הניסיון של יצחק אבינו? 57 שנים של עיוורון. אתם יודעים מה זה 57 שנים של עיוורון? אין כלב, אין כתב ברייל, אין שום דבר. עיוורון, ממה הוא נהיה עיוור? ואי כי זקן יצג ותיכנה את נם מירות, ממה הוא נהיה עיוור? אומר רשי, תירוץ ראשון, מהשנם של אלו, פסוק קודם, לקח עשיו שני נשים, מהשנם של אלו שהיו מקטרות לה ותהיה לה מורת רוח ליצחק ולרבקה, אומר רשי, מה? היו מקפחות לעבודה זרה, איפה? בבית, בבית, בבית של יצחק אבינו. השן נכנס, יצחק לא אומר פעם אחת, הלו, לא מצאתם לכם איפה לעשות ברביקיו? רק בסלון? אופו מפה. לא מדבר אף מילה. אתה יודע מה הוא משלם מחיר? המחיר שלו עיוורון. עיוור! 57 שנים. מה זה עיוור? אתם מדמיין לעצמכם מה זה עיוור? אחד ששמים לו רק אחד על עין, עושים לו קטע רק. שבוע הוא לא רואה. 57 שנים עיוורון, אתה יודע מה זה? יעקב אבינו! יש לנו מושג מה עבר יעקב אבינו? יש לנו מושג? מה עבר יעקב? מהרחם מכות. עם אח שלו מהרחם מתחיל. חוזר הביתה אחרי כמה שנים הוא ישב ולמד. מגיל 0 עד גיל 15 יצא להפסקה להכין עדשים, מ-15 עד 63 ישב בישיבה. מה יכול להיות להקים? עמוד התורה, יעקב אבינו. תראה מה עבר, תראה מה עובר אצל השוור שלו, תראה איפה הוא נמצא, תראה מה הוא קודשים אותו שם, תראה מה עושה לו לבן. התורה מתעסקת רק בדבר אחד, רק בצרות של האבות הקדושים, בזה התורה מתעסקת. מרגע שיצחק נהיה עיוור ואין לו יצר הרע, למה? כי עיוור חשוב. כמת, התורה לא מספרת עליו שום סיפור. אין מה לספר עליו. הוא לא מתמודד יותר, הוא בעיוורון לא מתמודד יותר, אין סיפורים. יצחק אבינו בגיל 140 שנה, אברהם אבינו, התחתן עם כתורה, 175, אין לי מה לספר לך. אין לי מה לספר לך, הוא גמר את 10 ניסיונות, אין לי יותר ניסיונות. גמר, קטש את היצירה, לא מדברים עליו יותר. יעקב אבינו עד מתי התמודד? עד גיל 130 שנה. התמודד עד גיל 130 שנה, הגיע למצרים, איחד את כל עם ישראל מחדש, אין יותר ניסיונות. והכי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, נגמר הניסיונות. במה התורה מתעסקת? אך ורק בניסיונות ובצרות שעברו אבות הקדושים. ללמד אותנו את הדרך אשר נלך בה. אין קוראים אבות, אומרת הגמרא במסכת ברכות, דף חבב, אין קוראים אבות אלא לשלושה, אברהם, יצחק ויעקב. למה? כי אבא מעביר לילדים שלו כוחות להתמודד. כוחות להתמודד עם אדם שלא זוכה להיפקד ילדים, תלמד באברהם אבינו. תלמד מיצחק אבינו 20 שנה הכרה. תלמד מיעקב אבינו רחל הכרה. שידוכים, חינוך ילדים, אמונה, זורקים אותך לאש, הכל אתה יכול להתמודד. איך אמר הרב שך, זכר צדיק לברכה? הגמרא בגיטין מספרת שחנה ושבעת בניה, ילד אחד, ילד שני, שלישי, שישה ילדים כבר שוכבים על הרצפה. בא הקיסר, אומר לה, מה? השביעי גם ימות, לא ישאר לך ילד אחד, תשאירי אותו, תשאירי! דברי איתו, אני אזרוק את הטבעת,
הוא יגיד שהוא הרים טבעת, אני אגיד שהוא השתחווה. במחשבה שלו זה טבעת, לא, תשאירי לך ילד. תן לי לדבר איתו, תן לדבר איתו, לדבר איתו בחדר סגור. בבקשה, תן לך חצי שעה, דברי איתו. בגמרא לא כתוב, אבל במדרש כתוב. נכנסה איתו לחדר, בן כמה היה הילד הקטן הזה? אתם יודעים בן כמה הוא היה? בן כמה הוא היה? שנתיים וחצי, 30 חודשים אומר המדרש. אתם יודעים מה זה 30 חודשים, שנתיים וחצי? זה כזה עם קליפסים, עם טלטלים יפים מאחורה, מושיקו. כתוב על הכיפה שלו, יפה בסיבה צמת, מושיקו החמוד. שנתיים וחצי! נכנסת איתו האמא לתוך החדר. אתה יודע מה כתוב במדרש? עמדה אמו והניקתו. הניקה אותו האמא שלו. גם הוא עד ינק! גמר לינוק! אומרת לו האמא, מוישלה, אוי ואבוי לך, אם אתה תתכופף להרים את הטבעת. תגיד לו, אתה לא משתחווה, ומה יקרה על ידי זה? אתה תמות, ובשעה קלה אתה אצל למעלה, אצל הקדוש ברוך הוא. שואל הרב גלינסקי, אני לא מבין, בשביל מה היא מניקה אותו? עוד חצי שעה מת, בשביל מה מניקה? אמר רב גלינסקי, היא רוצה להקריב קורבן, זה שבע קורבנות שהיא הקריבה, קורבן שיוכל קודם, למה? כדי שהקורבן יהיה יותר שמן ב-300 גרם. אחרי שהילד יוצא החוצה ואומר, הקיסר, אני לא משתחווה. הרג אותו! עומדת חנה, מה היא אומרת? לך אצל אברהם אבינו ותאמר לו, אתה עקדתך מזבח אחד ואני שבעה מזבחות. שואל הרב שך, מה? תחרות יש? מה זה אתה אחד, אני שבע? אמר הרב שך, אמרה חנה על הילד, לך תגיד לאברהם אבינו, תודה רבה. בזה שהוא עקד את הבן שלו על המזבח והיה מוכן שהבן שלו ילך מהעולם, נתן לי כוח להקריב שבע. כי אם לאברהם אין אחד, אין לו ילדים, ולי אין שבע, אין לו ילדים. מי? 10 ניסיונות נתנסה אברהם, אבינו, ועמד בכולם. אבינו, זה הכוח של אבא שלנו לעמוד בניסיונות. התורה מההתחלה, של המרגלית שנקראת אברהם אבינו, ממה צועקת התורה? התורה מתעסקת ויאמר השם אל אברהם, לך לך, ניסיון ראשון. איפה קודם? התורה אומרת, קודם זה דבר מאוד יפה. זה נמצא במדרשי חז"ל. אני רוצה לספר לך מה האבות הקדושים החדירו לכל אחד ואחד מאיתנו. אתה יודע מה הם החדירו? ניסיון שאומרים לך לעזוב את חוץ לארץ ולעלות לארץ ישראל. ניסיון שאם יש לך רעב תוכל להתמודד. יש לך בעיות עם האישה תוכל להסתדד. יש לך בעיות של שלום בית תוכל להתמודד. הכל נמצא בהתמודדות. יש לך בעיה צריך לזרוק ילד מהבית תוכל להתמודד. הכל בהתמודדות. לפעמים צריך להשאיר ילד בבית למרות שאשתו מדליקה ברבקיו בסלון. והופכת אותך לעיוור. עושים את זה אם צריך. מי עשה את זה? יצחק אבינו. אומרים המברשים, בוא ותראה. מראה במסכת שבת, בשעה שהקדוש ברוך הוא בא לאברהם, אומר לו, בניך חטאו, מה הוא אמר? ימחו על קדושת שמך. הוא בא ליעקב, אומר לו, בניך חטאו, מה הוא אמר? ימחו על קדושת שמך. מגיע ליוסף, מגיע ליצחק, מה הוא אומר לו? מה? בניך חטאו, מה זה לא ילדים שלך? זה רק ילדים שלי? מה אתה אומר בניך חטאו? זה לא ילדים שלך? שאמרו במעמד הר סיני, נעשה ונשמע, מה קראת להם? בני בכורי ישראל, פתאום בניך חטאו? מה התשובה? אומר יצחק אבינו, ריבונו של עולם, תעשה חשבון, תוריד את האכילה, תוריד את השינה, מה נשאר? 25 שנה, פלגה עליי, פלגה עליי, נעשה חצי חצי. מה קרה? יצחק אבינו, אתם יודעים איזה מידה זאת? גבורה! אברהם אבינו חסד אומר עם אחו! יעקב אבינו, ערבוב של חסד עם גבורה, אומר עם אחו, מגיע גבורה! מידת הדין! יצחק אבינו אומר, מה? עם אחו, מידת הדין? מה התשובה? אומרים המפרשים, פשוט מאוד. אברהם לא יכול להגיד לקדוש ברוך הוא, אל תעשה להם כלום. למה? כי לאברהם אבינו היה ילד קורא, קוראים לו ישמעאל, מה הוא עשה? בניך חטאו. מצחק היה. מה עשה למצחק? שלח אותו מהבית. ליעקב אבינו נולדה נכדה. מי זאת הנכדה? אסנת. מי אבא של אסנת? שכם בן חמור. שכם בן חמור, מה עשה ליעקב אבינו? שלח אותה למצרים. אני לא תגדל פה אצלי בבית. אבא של השכם בן חמור תגלה, שם עליה פתק, שלח אותה למצרים. יצחק אבינו מה עשה עם הג'וליק שלו? גידל אותו בבית. גידל אותו בבית ושילם מחיר. מה שילם מחיר? נהיה עיוור 57 שנים מהאשן של אלו. אומר יצחק, אל תגיד אם אחו על דושת שמך. אני גידלתי בבית כזה ג'וליק ונהייתי עיוור,
אז אתה ריבונו של עולם, אם אני יכלתי לעמוד בזה, אז גם אתה ריבונו של עולם, תמחול להם חצי חצי ונסגור את התיק. רבותיי, האבות הקדושים נתנו לנו כוחות להתמודד בכל הניסיונות, בין בממון, בין בגוף, בין באישה, בין בילדים. שהקדוש ברוך הוא לא יביא אותנו לידי ניסיון, כדי שלא נבוא לידי ביזיון, וזכות האבות הקדושים, זכותה של רחל אמנו, תעמוד לנו להיבשה בכל מיני דמיטב. האישה בחוץ מבקשת תרומות לכסף, מי שיכול לעזור, היא מבקשת עזרה כספית. רבי חנן בן עקשי אומר, רצה הקדוש ברוך הוא.